time to play the game. שלום לכולם, ברוכים הבאים The Game ישראל. It's about a game. הכל בהשראתו של סופר אייג'. אז אנחנו ב-Ace of Spades ואתם מוזמנים לשחק איתנו כי זה מקורי. קנינו היום. באמת שכן. אתם יכולים. קנינו אתמול. היום, לא זוכר. אני קניתי אתמול. נכון. בקיצור, אז עולה $5 עכשיו במבצע. ו... אין לי מושג. אין לי מושג איפה. המשחק כזה מוזר. תגיד לי אם אתה שומע טילים. כן, אני יודע איפה הטיל. אז בוא לשם. It's all about the game. And how you played, it's all about the pay. דפקת לי כל הפנים. אתה רוצה לספר מה הסיפור? מישהו נכנס בי. רוצה לספר מה הסיפור? מישהו העיף עליי, תראה אחי. מי זה? מיינקראפט תומן. תקשיב בצ'אט, please get out. סבבה, מה שאתה... נפלתי, לא! וואי, איזה מוזר. איזה מוזר זה מצולם, כאילו עטפתי מהמפה, אבל לא עטפתי מהמפה. זה אחד מהקטעים שאני נעשים. מה? כשאתה מחד שיפט טוב. גם בכל אופטיוטי זה ככה, זה בכלל יוצא. טוב, לא סיפרת על העניין. בקיצור אני אהרון מגודל גיימיקס ואני עדיין בגודל גיימיקס ו... וואו. נפלתי מהמפה. לא. נפלתי מהמפה, אבל אני עדיין... איזה דפוקים. פייל. זה לא, זה סתם משהו כחול. אני יריתי בזוקה, אתה רואה אותה? ראיתי, לך למקום הזה. יו, תירה לרצפה. וזה מעיף אותך. לא זה לא, זה פוגע בעצמי. אז מה, וזה אותי מעיף. טהרתי את עצמי, תודה. דאון. אז אנחנו נעלה פה סרטונים בסיס קבוע. אבל כאילו הערוץ שלי עדיין נשאר ואני עדיין משתתף בו, כן? הוא לא מבטיח אבל הוא גם לא פחד את זה. אבל שלא תגידו איך. למה? כי אנחנו באים... הייתי במישהו שאיתי בקבוצה, אני מקווה שזה לא הוריד לו HP ושהוא לא ייתן לי קיק. הופה. חטפת אותי? מישהו החלטתי. רק נראה לי עוד מישהו. נו, לא, תרוג טוב! אני לא איתך. אני צריך להרוג אותו. הופה. בעצם עד עכשיו אני לא הבנתי מה הקטע של המשחק. באמת שלא הבנתי. זה לא ריג אותו. I'm the guy. כן. אתה יכול לשים פה טיפו. איך? תעשה גלגלת, תגלגל. אני מגלגל וויד. מה זה קשור? לא אני רואה אתכם מישהו. שהוא איתי בקבוצה? הוא איתי בקבוצה. הוא לא נותן לי. לא, אז בוא אליי. הופה, קלטתי פיצוץ. איך אתה שם את הבלוקים האלה? אתה קיבלת אלונקה? אלונקה? מכה, איזה אלונקה? אני דאון. רימונים. אני עלוב.
איזה פייל. אוי נהנה. או, באתי קופסה, לא יודע מה זה עושה. מה זה? לא, אחי. לא. I am the game, no rock see me, I'm the game, no way you can do me. או, הנה, אני יודע שמים בלוקים. הנה, זה אתה. אתה זורק בלוקים ליד? שים עליך שלג? למה אתה זורק עליי בלוקים? הוא מגיע לך. בוליה! אהבתי. אהבתי. אני מצא לי לחוג לך. לא היינו צריכים אותו. לא, אני אהבתי. אין מה לעשות, אחי, צריך קצת הפעם שהצופים החמודים שלי. סתם לא כפר עליכם צופים יקרים, אנחנו לא עושים לכם כסף. טוב כן, אבל אם אתם מגדירים דולר בחודש כסף, אז... כן, אנחנו עושים לכם כסף. אין לי חוצפה. אחי, תגיד שלום. פאק יו. הרגתי לך? אין. יש פה מישהו לידי, הוא לא מת, יריתי עליו איזה 20 בזוק. They won't get past me. לא, הוא כחול! די! הגיע הזמן לפיסו. שיט, הוא שם פה דינמיט. תתנפצי דינמיט. והרגע אותי. אייס אוף ספיידס, קודם חשבתי שזה משחק דפוק, עכשיו אני עדיין חושב שזה דפוק, אבל כיף. וואטר, נפלתי! נפלתי. אוי, מזל. נפלתי בלוק אחד לפני המוות. או, סומטיימס. אני מוכן לתת למישהו איזה בזוקה לפעמים ממש. כמה טוב. אחי, אני חושב... כל כך. הייתי אגיד לו בשרת, אבל עכשיו אני מתח. יום בקס. מה אתה מפגר? לא. לא. טוב. אתה נפגע בכלל? הוריד לך חיים? לא. אתה. לא. רימון. לא אכפת לי. יש לי אקדח. גם לי, זה לא מוריד דמג'. מי נפגע לי? פוגע בי? אז הנה סכין. יש לי סכין. לא. יופי. הרגתי אותך? אני בקר. די. עצור. איזי נבי. Boom! הרגתי אותך? חזק הנשק שלי. איך אני... צ'יינג' קלאס, אני יכול. כן. שנה. יאללה, אני רוקסטר. או מרקשמן. וואי, מרקשמן זה סנייפר. אוי, לא. נפלתי את עצמי. אני מחליף אותי לקומנדו. אוי. אתה מפגר. תודה. וואי, זה מגניב, זה סנייפר? כאילו, מה לי סנייפר? וואי, אחי. 875. ראש של הסליים אחר. יש לי פרטיש. יאללה, סע. בוא, אני דופק עליך סע. אני סנייפר מקצועי, אני... וואי, זה איש כל... מקצוע. אני רואה פה על מישהו לא קורא לו כלום. אותו אני לא... נפלתי. אני איתך בטח. הוא לא, הוא כחול. איפה אתה? יפה. איפה אני? מה? לא, באמת איפה אתה? אני? משחק איסוף ספייס הנה. בבית. מה, זה לא מזיז לך? גם לך. אני דופק לך זה. נדשוטים עם גם סנייפר. אני. אז עם האקדח. נפלתי. לא מתתי.
אני פוגע בך עם הדח אפילו. מה זה? זה משחק ממש דפוק, אני מבקש החזר כספי. בוא. קטנה, לא צריך. בוא. לא. מה, אתה לא יכול לעלות? זה מוריד לך משהו? זה מוריד לך או לא? יש לי פטיש. שלומי, תוריד אותך. לא. אין לי חיים אבל גם ככה, אני בגלל נפילות. אוי, נפלתי כמעט. תכם עליי, הם מגעילים, נפלתי. אתה מת. יחד אחד בקלאווה. אני דורך על הכבל. על הכבל. כבל. סבבה, שאני יודע איפה אתה. סבבה. אני יורה עליך. אני בונה לי מדרגות. אני בונה לי מדרגות למטה. נפלתי עליהם. לא מסכים איתו. אני סוס. חם סתם. דור וארז בואו תשחקו איתנו. אחלה משחק, דפוק קבל. לציין. מה? קבל, מה אני אעשה? קבל. יש לי מסוק. יש לך מסוק? כן. מה? כן. אתה לא מאמין? אוי, אין. איפה הוא? נאבד לי. תסתכל בדף צ'אט. במה? שמתי מוקש ועליתי עליו. גם אני. איפה המטוס שלי? אני לא מבין. היה לי מטוס. אתה גנבת לי את המטוס? אני סי.ג'יי. בוא אליי אם יש לך מטוס. בוא אליי. אבל אני לא יודע לשקר, אחי, אני סי.ג'יי שלא יודע לשקר. בוא אליי דקה אם יש לך מטוס. אתה עם המסוק? לא, אני בלי מסוק. שנייה, אני עושה משהו. נו בוא, איפה הופה, אתה? אני נכנס את האייפון. אפשר להיכנס לשום לרכבים האלה. אי אפשר להרוס בלוקים. מה אתה משחק אותה? אתה לא יודע לשקר. אין, נפץ בדיוק. סתם, זה לא נפץ, זה מהפקה. זיקוקים לכבוד הפתיחה שלנו. מסתלבטים, אנחנו מסתלבטים. זיקוקים. השמיים. של העצמאים. לא בשמיים של עצמאים, מה היא סתומה? איך, מה לא? לא, נפלתי באוויר. לא מבין איך משתמשים בזה. אם יש מישהו שכזה במודל סקריס, למד אותי. אותה. אחי, אני אפס דור. דור וארז בואולן. דור בבקשה. פאק אחי, זה היה אמרה הכי גיי שאמרתי השבוע. עכשיו אני גם כמו שדוסקופ. לא שיש לי בעיה מגיי. אבל אם אתה גיי... אתה מלכלך עכשיו על זה שאני אוהב. כי אני אוהב ללטף את החרב. אוי. בוא נתקשר לקרובדח. אנחנו מצלמים. Right between the eyes. They won't get past me. אני אוהב את הערוצים האלו. לא מת, אבל אוהב. ארז אותך אני ממש אוהב. חבל שזה גם אני. גם, אני אוהב את סטארקראפט פילמס, אז תלטפו לי את החרב. ואין לי חתול, אז בואו תקנו לי. אופה סנייפ. אני אגיע. אוקיי. בוא, קבל לך, אני מחסל אותך. אני רואה, אתה רואה אותי בכלל? אני רואה יש אותך. עוד 5 שניות למשחק. אז גם משחק.
לא, אני מאחוריך! בלו ווינס! בלו ווינס! לה לה לה! אני מינוס 2 נקודות. ביי. טוב, ביי.